שלום, ברוכים הבאים ל-Simply Talk Hebrew, אני שבי, ואתם מאזינים לחדשות אופטימיות בעברית קלה. באפריקה הרבה אנשים מתים ממלריה. זה קורה הרבה מאוד זמן, יותר מ-600,000 אנשים בשנה מתים ממלריה. יש חיסון למלריה, חיסון זה וקסין, יש חיסון למלריה, אבל לא הרבה אנשים מקבלים את החיסון. החדשות הטובות הן שבשנים האחרונות בגאנה, קניה ומלאווי, ארגון הבריאות העולמי, ארגון הבריאות העולמי, the World Health Organization, הצליח לחסן הרבה ילדים, בעיקר ילדים מתחת לגיל 5, וזה מאוד מאוד עזר עם המלריה. 30-40% מהמלריה ירדה בגאנה, בקניה ומלאווי, 30-40%. וגם יש הרבה ילדים שמתים בארצות האלה, ובגלל החיסון הרבה פחות ילדים מתו בגאנה, קניה ומלאווי. ועכשיו, בגלל שהתוכנית הצליחה כל כך בגאנה, קניה ומלאווי, עכשיו ארגון הבריאות העולמי מרחיב את התוכנית ל-20 מדינות באפריקה, ונותן את החיסון בעיקר לילדים מתחת לגיל 5, שהם הילדים שהכי הרבה מתים ממלריה. וזה אומר שהרבה מאוד ילדים בניגריה, ברפובליקה הדמוקרטית של קונגו ובאוגנדה, הרבה מאוד ילדים עכשיו לא ילכו לבית חולים, וכנראה גם לא ימותו ממלריה. החיסון הוא לא הפתרון היחיד, not the only solution, זה חלק מהרבה דברים שצריך לעשות, אבל זה הגיוני שעד שנת 2030, המלריה באפריקה ובעולם תרד ב-90%. זה מה שארגון הבריאות העולמי מנסה לעשות. חדשות טובות מצרפת. מדענים בצרפת, מדענים זה scientist, הצליחו לעשות משהו מאוד מאוד חשוב. הם הצליחו לייצר אנרגיה, לייצר אנרגיה בצורה חדשה, כמו שקורה בשמש, אוקיי? הם הצליחו לעשות פיוז'ן של אטומים קטנים מאוד, של מימן, הליום, כשהאטומים מתחברים, נהיה אור וחום, ולזה קוראים היתוך גרעיני, זה פיוז'ן. השמש עושה את זה כל הזמן, ולכן היא חמה, והיא מאירה. הסיבה שזה כל כך חשוב, זה כי בפעם הראשונה בהיסטוריה, זה ה-Holy Grail, זה הגביע הקדוש, כך אומרים בעברית Holy Grail, זה הגביע הקדוש. בפעם הראשונה, מדענים, scientists, הצליחו להוציא יותר אנרגיה ממה שהם שמו בתוכו. הם עשו היתוך, הם עשו פיוז'ן, קצת אנרגיה וקיבלו יותר. זה חשוב מאוד, כי יכול להיות אולי שנוכל להשתמש בזה בעתיד, ואז נוכל לעשות מה שאנחנו רוצים עם הרבה פחות בעיות. אנחנו נוכל לייצר, to create חשמל, electricity, וזה יהיה בלי זיהום, בלי pollution, בלי גזים שפוגעים בכדור הארץ. נוכל לעשות חשמל שיהיה זול ושיהיה נקי, חזק ובטוח. המקום שבו עשו את הניסוי, ניסוי זה experiment, המקום שבו עשו את הניסוי נקרא ITER, וזה פרויקט גדול שיש בו 35 מדינות,
יש עוד הרבה עבודה לעשות, אבל זאת התחלה טובה לעתיד עם אנרגיה נקייה, חזקה ובטוחה. חדשות טובות מעולם הרפואה. בדיקת דם חדשה וחשובה למחלת אלצהיימר. מה זה בדיקת דם? בדיקת דם. בדיקת דם חדשה וחשובה למחלת האלצהיימר עברה בהצלחה ניסויים רפואיים. medical experiment. זה ממש התקדמות גדולה בגילוי מוקדם של המחלה. גילוי מוקדם, early detection, גילוי מוקדם של מחלה באלצהיימר, זה מאוד מאוד חשוב, בגלל שאז אפשר להתחיל להשתתף בניסויים, אפשר להתחיל לשנות את החיים, ללמוד שפה זה דבר שמאוד מאוד עוזר לאלצהיימר, אפשר לשנות את החיים ככה שיהיה פחות אלצהיימר, אפשר לקחת אולי תרופות, medication, ודברים שיכולים לעזור להפסיק או להאט, to slow down, להאט את ההתקדמות של המחלה. אז בדרך כלל, עד עכשיו היו בדיקות, בדיקות רגילות. עשו מבחן קוגניטיבי, בדקו את הזיכרון, או אולי עשו צילום, פוטוגרף, צילום מאוד יקר של המוח. אבל עכשיו זה פשוט בדיקת דם, ואפשר עם הבדיקה לגלות, to discover, לגלות בגוף דברים שקשורים למחלה הרבה שנים לפני שמתחיל אפילו הזיכרון, the memory, לפני שהזיכרון מתחיל לרדת, הרבה שנים לפני, כבר בגוף יש סימנים, there are signs. אז חושבים שזה יכול מאוד לעזור בשביל אנשים, זה לא כל כך כיף לדעת שאולי עוד כמה שנים יהיה לי אלצהיימר, אבל בשביל אנשים זה חשוב מאוד לדעת, כי אז הם יכולים להתכונן, to get ready, להתחיל טיפול מוקדם, ואולי ככה לשמור על החיים שלהם ועל הזיכרון להרבה זמן. והרופאים חושבים שבקרוב, very soon, הבדיקה הזאת תהיה בדיקת שגרה, שגרה זה רוטין, כמו בדיקת סוכר או בדיקת כולסטרול, וזה יכול לשנות לגמרי את הדרך שבה אנחנו עובדים עם אלצהיימר, ואת הדרך שבה אנחנו יכולים לעזור לעצמנו ולאנשים ולמשפחות של אנשים שיש להם אלצהיימר. חדשות טובות בעולם העצים. יש פרויקט שקוראים לו טריליון עצים. טריליון עצים זה trillion trees. ויש 3 ארגונים, BirdLife, WCS ו-WWF International, והם התחילו בנובמבר 2017, והם אמרו, אנחנו רוצים עכשיו 25 שנה לעבוד ולעשות שיהיו בעולם עוד טריליון עצים, אוקיי? גם עצים חדשים, ממש שהם שותלים, שכחתי איך אומרים שותלים, they plant, וגם עצים שאולי הם יכולים למות, אבל הם עוזרים לעצים שלא ימותו. אז הם עזרו אחד לשני ביחד, יש שיתוף פעולה, cooperation, עם כל הארגונים, וגם הם עובדים עם כל מיני אנשים, הם עובדים עם אנשים בקהילות, באמזונה, בכל מיני מקומות, והם שמים ושותלים עצים. ועכשיו, זה התחיל ב-2017, ועכשיו אמרו שהם כבר שתלו או גידלו מחדש באופן טבעי יותר מ-500 מיליארד, 500 ביליון, יותר מ-500 מיליארד עצים חדשים. וזה מאוד חשוב בגלל שזה עוזר
לקבל את הפחמן מהאוויר, ואני לא יודעת איך אומרים פחמן באנגלית, והם עוזרים גם לשמור על החיות, על מים נקיים, על האדמה, הם בית להרבה חיות. הרבה מההצלחה שלהם הגיעה בגלל שבמקומות מסוימים כבר הרסו, people destroyed, הרסו עצים והם שתלו עצים חדשים, וגם הם שומרים על יער, יער זה forest, הם שומרים על יערות כדי שיתחדשו לבד. הם עושים את זה באמריקה הדרומית, באפריקה, באסיה, וזה מראה שאם עובדים ביחד בכל העולם, אפשר באמת לעזור ליערות שיהיו במצב יותר טוב. טוב, פחמן זה carbon, אז העצים סופגים, they absorb את הקרבן, את הפחמן. החדשות הטובות האחרונות הן עוד פעם על אלצהיימר. אלצהיימר זאת מחלה מאוד מאוד קשה. אני זוכרת שאני למדתי מדעי המוח, neuroscience, לפני הרבה שנים, ולא ידעו מה לעשות עם אלצהיימר, והיום גם יש קצת מאוד עזרה שאפשר לעשות, אבל עכשיו, ממש עכשיו, יש הרבה ניסויים והרבה דברים חדשים שאולי ישנו את הסיטואציה שלנו, אולי ישנו את המצב, כי כיום יותר מ-55 מיליון בני אדם בעולם יש אלצהיימר, ואין הרבה דברים לעשות לאלצהיימר, וזה מאוד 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 קשה. אז עכשיו יש משהו חדש ומאוד מאוד מרגש, היה טיפול חדש ועשו ניסוי, וניסוי זה עוד פעם זה אקספרימנט, עשו ניסוי, ואנשים הצליחו להאט, to slow down, להאט את הירידה הקוגניטיבית, ירידה קוגניטיבית, cognitive decline, להאט את הירידה הקוגניטיבית ביותר מ-60%. יותר מ-60%. זה הירידה הקוגניטיבית הייתה יותר איטית, slower. הם עושים משהו במוח, יש נוגדנים, זה antibodies, או אני חושבת ככה אומרים, שהם בתוך המוח יש לנו חלבון, פרוטין, חלבון שהוא בטא אמילואיד, ככה קוראים לזה, וזה קורה באלצהיימר, בתוך המוח, in our brain, יש חלבון שהוא גורם לאלצהיימר והוא פוגע במוח והוא גורם לכל הבעיות של הירידה בזיכרון, של מה שאנחנו לא מצליחים לחשוב וכל הבעיות של אלצהיימר. אז הם הצליחו לפגוע בחלבון הזה, בבטא אמילואיד, ובגלל זה יש פחות בטא אמילואיד במוח, ולכן האלצהיימר מתקדם יותר לאט. עד עכשיו, רוב הטיפולים שהיו לנו, הם רק עזרו לתסמינים, תסמינים זה symptoms, הם רק עזרו לתסמינים, אבל הם לא ממש עצרו את המחלה. אבל זה ממש עוצר את החלבון במוח, וזה יכול לשנות את החיים של מיליונים של אנשים בעולם. וזה לא רק זה, בעזרת השם, זה התחלה חדשה וחשובה, כי אולי אם יצליחו לסיים לעשות את זה, בעתיד אולי זה יעזור לאנשים גם עם מחלות כמו פרקינסון ודמנציה. אז דמנציה זה גם מחלה דומה לאלצהיימר, ופרקינסון זה גם במוח, אז זה חדשות ממש טובות. אני מקווה שהחדשות האופטימיות שמו קצת חיוך על הפנים בימים הקשים האלה, ושלמדתם קצת עברית, שיהיה לכולם יום טוב. אני שבי מ-Simply Talk Hebrew, וזה חדשות אופטימיות בעברית קלה.